שלום כולם, כאן בועז פיילר וזוהי התחזית החודשית לחודש ספטמבר ודוח מיוחד על דוח מיוחד לגבי ליקוי החמה שאנחנו הולכים לחוות בראשון בספטמבר. אז קודם כל, מה זה ליקוי? ליקוי זה זמן, זה שער אנרגטי. ליקוי זה זמן שבו אנחנו חווים הרבה מאוד שינויים, וכל תקופת הליקויים שאנחנו עוברים לאחרונה היא תקופה שבה אנשים עוברים שינויים מאוד משמעותיים לחיים שלהם, לטוב ולרע. זה זמן שבו אנחנו יכולים לנסוק ולהמרים ממסלול אחד ולנחות במסלול שונה לחלוטין. החיים שלנו יכולים להשתנות. הזמן והמרחב לא פועלים אותו דבר, ואנחנו יכולים לחוות הרבה ולחוות דברים מאוד משמעותיים בזמן קצר. מערכות יחסים משתנות. אנשים פרודים מוצאים אהבה. אנשים עם אהבה יכולים להיפרד. אנשים בלי עבודה מוצאים עבודה. אנשים עוברים בתים. אנשים חס וחלילה חס שלום לא עלינו עוברים תאונות. כל הזמן יש שינויים, ושינויים שיש להם השפעה ארוכת טווח. זה סוג של ג'וקר. אנחנו לא יודעים בדיוק מה הולך לקרות בליקוי. תחשבו על ליקוי החמה, זה הזמן שבו האור שגורם לנו לראות את המציאות, לראות את הקיים, לראות את חיינו, להבין מה קורה מסביב, קובע ומוחזר מחדש. באיזשהו מקום החיים קובעים ומוחזרים מחדש. וזה זמן של ריבוט וריסטארט. אנחנו מתחילים מחדש איזשהו פרק, וזה זמן שמאפשר לנו להותיר הרבה מאוד דברים מאחור, להותיר הרגלים לא חיוביים מאחור, להותיר זיכרונות כואבים מאחור, להותיר כעסים ומערכות יחסים פגועות מאחור. זה זמן שבו אנחנו מתעסקים הרבה בריפוי והרבה בשינוי. והסוד לזמן הזה הוא להישאר מאוד מאוד חיוביים. להישאר מאוד מאוד חיוביים, לא לפחד ולהמשיך לעשות באהבה, בחריצות ובזהירות את מה שצריך לעשות. והזמן הזה ישתלם למי שעושה את העבודה הזאת ולא מוותר, ונשאר בחיוביות. אז מאוד חשוב להמשיך ולעשות את העבודה הזאת. כרגע אנחנו נחווה את הליקוי בראשון בספטמבר בשעה 12 בצהריים, הוא לא ייראה מישראל. בתשיעי בספטמבר יופיטר נכנס למוזניים. יופיטר הוא כוכב החוכמה והתבונה, מרחיב האופקים שלנו והדרך ואיך שאנחנו מוצאים את האמת בחיינו. וכשהוא עובר למוזניים, אנחנו כולנו נהנה אולי מיותר אסתטיקה, יופי והרמוניה בחיים שלנו, אבל אנחנו גם נהיה מאוד מאוד מודעים למה אנחנו צריכים לעשות כדי להביא יותר סיפוק לחיינו. למה חסר לנו? למה צריך לשנות? מאזניים מאוד קשור גם לתחושת החסך. למה חסר לי כדי שאני אחיה באיזון? כדי שאני אגיע להרמוניה? ולכן, הרבה פעמים אנחנו רואים דווקא בזמן שאנחנו נמצאים במאזניים חזק, אנחנו רואים תנועה מאוד חזקה קדימה אל עבר מה שהיה חסר. מהפך. ויכול להיות שבזמן שיופיטר יהיה במאזניים, אנחנו נראה מהפך באיך שאנחנו מתייחסים לאמנות, ליופי, לאהבה, למערכות יחסים בין אנשים. וכמובן, עוד שאריות מבטולה לטבע, למשאבים ולאיך שאנחנו משתמשים בהם. כי הרבה פעמים אנחנו מרגישים את הפעולה רק טיפה מאוחר יותר. כרגע יופיטר עדיין בבטולה, אבל עם היציאה שלו מבטולה אנחנו עדיין חווים הרבה השפעות בטוליות, שזה הדאגה לטבע, ההבנה של החוכמה של החיות, כמה חוכמה יש לחיות. אנחנו כולנו מבינים כמה אנחנו היינו טיפשים בזה שחשבנו שחיות הן פחות חכמות מאיתנו, או פחות מרגישות מאיתנו, או פחות תבוניות מאיתנו. אנחנו פתאום מגלים כל כך הרבה ידע לגבי העולם הטבעי. וזה גם חלק מאותו מעבר למאזניים והעזיבה של בתולה. אוקיי? ואיך אנחנו פועלים יותר ביעילות ופועלים יותר בהרמוניה עם כל האספקטים האלה. ב-10 בספטמבר אנחנו חווים בפעם האחרונה למשך השבועות הקרובים, ובכלל למשך תשע השנים הקרובות, את המרובה
בין שבתאי לבין נפטון, מרובע שמסמל הרבה את הצורך שלנו בחופש, ברוחניות, בלהיות אחד עם העולם אל מול החוקיות של החיים שבה אנחנו חיים, את האוטופיה והאידיליה אל מול המציאות הקרה והחותכת, את זה שאנחנו לא יכולים להיות יותר בגן עדן, את זה שאנחנו לא יכולים להיות יותר ברחם, את זה שאנחנו לא יכולים להיות יותר שעננים ופסיביים, ואנחנו חייבים לפעול בתוך המגבלות שבהם אנחנו חיים. זה זמן של התבגרות שיכול להיות קצת מדכא. זה זמן שבו אנחנו פועלים אל מול הרגשה של חוסר כוח, אל משהו חזק וגדול מאיתנו שאנחנו לא יכולים לשנות, אפילו אם היינו רוצים. אז אנחנו נתקלים בהשפעה הזאת בפעם האחרונה לתשע השנים הקרובות, בכמה שבועות הקרובים של ספטמבר. ב-16 בספטמבר אנחנו חווים ליקוי ירח אחרון לתקופה זו. היה לנו ליקוי לפני שבועיים, ליקוי שמש עכשיו וליקוי ירח ב-16 בספטמבר ב-24 מעלות דגים. דרך אגב, ליקוי החמה יהיה ב-9 מעלות בתולה, וזה במיוחד חשוב לאנשים שיש להם כוכבים בתחילת מזל בתולה, בתחילת מזל דגים, בתחילת מזל תאומים ובתחילת מזל קשת. הם אנשים שיותר מושפעים מהליקוי הזה. בכלל המעלות האלה הן מאוד מאוד מושפעות, והן יושפעו על ידי ליקוי נוסף גם בפברואר 2017. אז הן מאוד מושפעות השנה, זה גם המעלות שבהן מרס עשה את כל הרטרו שלו בתשעת החודשים האחרונים. ובכלל הליקוי הזה והליקויים האלה, הם מסיימים את התקופה הזאת של תשעת החודשים האחרונים, את כל המעברים שאנחנו עברנו בתשעת החודשים האחרונים, את כל הטרטורים מצד בצד. והם שמים דברים במקום, וזה הזמן לשים דברים במקום ולהשאיר דברים מאחור ולהמשיך הלאה ולגדול ולהתגבר ולהתבגר ולהיות החלום שאנחנו חולמים להיות. אל תפחדו עכשיו. תעשו את מה שצריך לעשות. תאמינו בחיובי. הליקוי הזה ב-24 דגים, ב-16 בספטמבר, בעצם מכניס פנימה, ממצק מבחינה רגשית את כל השינויים האלה שאנחנו עברנו. ובאיזשהו מקום לא רק ממצק אותם פנימה, אלא מושיט אותם החוצה חזרה אל העולם כמשהו מוכן, כמשהו שלנו. ב-22 בספטמבר, בשעה טובה, מרקורי יתחיל לנו הקדימה חזרה, וכולנו נרשום לברכה. ונוס תיכנס לעקרב ב-23 לחודש, זמן שבו כל מערכות היחסים שלנו והדרך שבה אנחנו משיגים כסף וסיפוק בחיים שלו הופך להיות הרבה יותר אינטנסיבי. אנחנו לא מתפשרים, אנחנו רוצים הכל או כלום, ואנחנו רוצים את זה, ואנחנו רוצים יותר. הרעב גדל. ומרס נכנס לגדי ב-27 בספטמבר, עושה את כולנו רציניים יותר ואחראים יותר בקשר לפעולות שלנו ובקשר לאיך שאנחנו עושים דברים ולאיך שאנחנו יוזמים דברים, מתוך ההבנה של הפעולות שלנו יש השפעה על אנשים מסביב. ב-30 בספטמבר יהיה לנו ירח חדש, שהוא גם סוג של התחלה חדשה, לקראת אוקטובר ב-15 מעלות מוזניים. זמן שאנחנו צריכים להתכונן אליו, אם יש פרויקטים שאנחנו רוצים להתחיל, זה יהיה זמן מצוין להתחיל אותם. אז לקבוע את התאריכים לזמן הזה. תודה שהקשבתם לתחזית החודשית ולדוח המיוחד לקראת הליקויים הבאים. כאן בועז פיילר, וכמובן שאם אתם רוצים ייעוצים אישיים, לשאול אותי כל שאלה או ללמוד אסטרולוגיה התפתחותית, צרו קשר, הפרטים בשקופית בסוף הסרטון. להתראות.